בוקר טוב, טיול של הפתעות במדבר. וזו ממש הפתעה. לא האמנתי שבאמצע המדבר יש כל כך הרבה מים וירוק, שאפילו קני סוף גודלים בסביבה. המקום כל כך מקסים שאפילו אווזים מסתובבים בשטח. מקומות ישיבה לפיקניקים בכל פינה. וכמו שאמרנו, טיול של הפתעות. מתחת כל עץ יש את השולחנות, פינות מנגל, הכל ירוק, מטופח להפליא. אפילו מדרכת עץ. וכל זה כדי שיהיה אפשר לשבת, להביט במים, לראות את הדגים. ורואים, האמינו לי, רואים. מים באמצע המדבר. משטחי דשא אינסופיים, שולחנות לפיקניק, מנגלים, חבל על הזמן. מה אתה אומר? המים מלאים פה בדגים, ממש מלאים. הנה אני רואה אורחים, יש לנו אורחים. 3 המוסקוטרים. גן עדן באמצע המדבר. אפילו יש לנו עמדות תצפית פה, שאפשר להשקיף פה על הכל מלמעלה. ולענייננו, נכנסנו למדבר לחפש דברים מעניינים. יש הפתעות, יש. חבל על הזמן, איזה מקום. עצרנו את הרכבים, אנחנו יורדים ברגל לראות משהו מיוחד. הגענו למצפה מעל נחל אשבורת. מקום מדהים, מדהים. תראו את הסדקים פה בעומקים, חבל לכם על הזמן. חבל על הזמן, איזה עומק. תאמינו לי, בירח אין דבר כזה. ואדי, נחל אשבורת. פה סדקים בעומק של עשרות מטרים. הגענו לגרנד קניון. חבל על הזמן. מה עוד ניתן לבקש באמצע המדבר? מה העין רואה, השכל לא מאמין.
עבד על הזבלה. אנחנו ואלוהים. חבל על הזמן, חבל על הזמן. עולם ומלואו. אתה רואה, עומדים לך לפעמים 18 דפנדרים, כל אחד אחר. ממש... אנחנו בנחל השוש כרגע. נכנסנו לנחל השוש, זה הקיר המפורסם בנחל השוש. מי שמכיר, אבל על הזבלה, איזה גודל. משהו ענק, פשוט ענק. מנחם מגיע. חבל על הזמן. רק בסרטים אפשר לראות דברים כאלה. טוב, זה מה יש חבר'ה, הגיע הלילה. החבר'ה נהנים אני חושב. טוב, תעשו פרצוף של מחייכים, שיחשבו שאתם באמת נהנים, יאללה. שלמה הכיל אותנו נקניקיות. יותר מדי. הנה, זה הווילה שלי, אתם רואים, יתושים אפילו לא ייכנסו לי. מסתובב. עכשיו זה שומר כמו הצידנית שלך. החליטו לשבת מסביב למדורה. המדורה קיימת, אבל הם מתחת למנורות. טוב, התארגנו בבוקר, אחרי קפה, אחרי הכל, ויוצאים לדרך. עבר על הזמן איזה מקומות. שומע קולות מלחמה שם, מה לא? לאט לאט. לאט לאט. יפה. יפה. האוטו הזה, אריה, שם אותו בראשון, לא... סיים את ההקלטה פה. למה? אה? למה?
אני רוצה לתקן את ההקלטה הזה מהבוקר, נכון? כן. תסיים אותה פה, תעתיק אותה, בנפרד, תתחיל חדש. יכול? כן, כאילו תדייק, מה שעשינו עכשיו. הגענו לציחור. אחד הנחלים היפים. עבד על הזמן איזה נחל זה. את הקטע הזה תוכל להעביר. כאן הגענו לציר הכחול, לנחל ציחור. אנחנו בדרכנו החוצה להתחבר לציביליזציה. עד לטיול הבא, שלא ייגמרו הדרכים.